זמן קצר קצר כזה, בוא ניקח אביר נבון. That's all for this newscast. We'll be with you again at the same time tomorrow evening. Until then, thanks for joining us. Shalom from Jerusalem. שלום, כאן אורן עם תוכניות הילדים והנוער לערב זה. הלימודים נמשכים כבר שבוע, ולכן אספנו אלינו את עידית כדי שתספר לנו חוויות ורשמים מהשבוע הראשון של הלימודים. איך היה עידית? היה כיף, ואני עברתי בית ספר השנה, והייתה ילדה שהיא עברה בכיתה ב', כי אני עכשיו בכיתה ג', ואני, ואז היא הכירה לי חברות חדשות, וניסיתי חברה איתן. מעולה, אז יש לך עכשיו חברות חדשות, וחזרת אל החברה הישנה שלך. כן. אז היה שבוע מצוין? כן. תודה רבה. ואנחנו עוברים לענייננו השוטפים, התוכניות שנראה היום, החופש האחרון עם צעירי תל אביב, וגם פרק של ויקטור והוגו. בכלל, נעסוק בעוד מגוון של נושאים שהבולט שבהם הוא דינוזאורים, ונפתח עם זאפ. משפחת זאפ לא מצליחה לעניין האחד את רעהו. החופש הגדול כבר הסתיים, אבל יש כמה בני מזל שאצלם החופש עדיין נמשך, ומדובר כמובן בצעירי תל אביב. החופש האחרון, פרק ה', הרומנטיקה והכאב הפנימי. בואו נראה.